כן, רבותיי, גבירותיי ורבותיי, אנחנו ככה, נקודה שמאוד חשובה, שכל אחד ואחד ילמד אותה ויחשוב עליה, הוא יראה ישועה ויראה הצלחה במשך כל החיים שלו. מהי הנקודה החשובה שרואים בפרשת השבוע? הפרשה מדברת פרשת וישלח. כתוב, יעקב אבינו שולח לומר לעשיו, עם לבן גרתי ויחר עד עתה. ואין לי שור וחמור צון ועבד ושפחה, והשלחה להגיד לאדוני, למצוא חן בעיניך. אומרים חזן, יעקב אבינו שולח לעשיו שליחים, יש כאלה אומרים מלאכים שזה ממש, כמו שכתב רשי, לומר לו, עם לבן גרתי. אומרים חזן, מה זה גרתי? אותיות תרייג. אם נהפוך את המילים גרתי, זה גם אותיות תרייג. תדע לך, עשיו, שגרתי עם לבן 20 שנה, אבל את התרייג, אותיות גרתי זה תרייג, תרייג מצוות שמרתי. אומר המדרש, ולא למדתי ממעשיו הרעים. זאת אומרת, אפילו שהייתי בתוך החבטים, בתוך הבלגן, בתוך העבודה זרה שלו, בכל מה שהוא עבד עם לבן היה עם עבודה זרה וכל שטופי זימה והכל. אבל לא למדתי ממעשיו הרעים כלום. בא אליי אדם, אומר לי, הרב עזרא, מה אתה אומר? אני רוצה לעשות את הרב נדרים. אמרתי לו, על מה? אומר לי, בדל הרב עזרא, אני רגיל לשחק קלפים. והוא נדר לא לשחק יותר קלפים. קל לי, קשה לי, אני רוצה לשחק. אמרתי לו, תשמע טוב, אם אתה תשחק קלפים, לאט לאט תחזור למה שהיית. היית מאמר, ואחר כך על כסף, ואחר כך תמכור את האוטו, ואחר כך תמכור את האישה, ותמכור את כל העולם. הכסף זה עבודה זרה. מרוויח כאן ומרוויח כאן, אסור לשחק בקלפים על כסף. למה? כיוון שהקלפים שאדם מרוויח לכסף, זה נקרא גזל. אסמכת זה לא קניה, אומרת הגמרא, זה לא קונה, מה פירוש? ההוא שמפסיד, אומר בדאלה, תראה לקחת את כל הכסף, לא, מה זה, בוינה, מה אתה גונב, כל הוא עושה משחק, נכון, הכסף היה אצלך, עכשיו עבר אליו, בגלל שהוא נרוויח במשחק, מה שהוא הרוויח, אתה לא רוצה, לא רוצה להפסיד, הכסף הזה עכשיו, הוא לקח אותו כמו בגניבה, זה כמו גזל, לכן, אסור לשחק על קלפים, גם אם משחקים אז בלי כסף, וזה כמעט בי אפשר, חייבים לשחק על כסף, כדי להרוויח פה, שם, 20, 20, 20, 100, 200, 300, והוא בסוף יוצא מסכן איזה 500 שקל ככה, הפסיד. הבדלק, 500 שקל הלכו לי, לבחרת הוא בא עוד הפעם, הוא אומר, אולי אני ארוויח היום, ואז הוא משחק, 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 עוד פעם הלכו לי 200 שקל, יאללה, אולי מחר אני ארוויח. יום אחד הוא מרוויח באמת 100, 200. יש! הרווחתי, אבל זה גזל, זה שאלה שלי, מה אתה לוקח לו? אבל הוא לא רוצה להפסיד, אומר ככה, זה נקרא אסמכתא דלוקניא, אדם, זה לא נקנה לו. לעומת זה, אדם שמגרד, אדם שנותן נגיד לוטו, שנותנים הגרלה, כרטיס הגרלה לישיבה, הוא יודע, גם אם אני מפסיד, גם אם אני לא קיבלתי את המכונית, גם עשיתי הגרלה, כל ה-600 שקל, כל ה-500 שקל הלכו לישיבה, מראש אני נותן את הכסף. אבל במשחקים קשה לומר שמראש אתה נותן, אתה מוותר, כמה שבן אדם יכול להגיע להוצאות של אלפי שקלים, ואף פעם בן אדם לא מוותר. לכן גם להתחיל ב-20 וב-20 ו-10, 20, 30, גם לא טוב. אז אמרתי לו, אל תתיר את הנדר. ברוך השם אתה התחזקת, ברוך השם אתה מתפלל, ברוך השם אתה שומר שבת, ברוך השם אתה בא להתפלל ערבית, מנחה, ברוך השם. עכשיו אם היית משחק, אתה אומר, תשמע, אני באמצע המשחק, אני לא אתפעל עכשיו ערבית, אין לי זמן. לא, לא, עכשיו אני אתפעל אחר כך יחיד, יאללה, בוא נשחק, אני רוצה להרוויח. תראה, לקח את כל הכסף, בוא, אני רוצה לשחק איתו עוד פעם, אולי אני ארוויח. ולכן היצר הרע גורר את האדם עוד לשחק ועוד לשחק ועוד לשחק, וככה האדם שקוע בתאבות הממון, תאבות של המשחק, תאבות של הדודה. קוראים לזה דודה, תרמד עלינו, דודה. דודאי, יש לו דודים, דודים פה, נמלים יש לו, תולעים יש לו. חושב לך כמשחק, משחק. אפילו בשבת, החכמים אמרו, אסור לנגוע במוקצה, אסור לנגוע בכדור, אתם יודעים את זה? כולם שואלים, מה? כדורגל, אסור לשחק בשבת, מה יש בזה?
אתם יודעים מה הוא כותב מרן? אחד הסיבות שאדם מתבטל במקום לשבת בשבת ולקרוא ספר וללמוד תורה, הוא הולך לשחק. הוא הולך להתחיל להעביר את כל הזמן, כל השבת במשחקים. לכן חכמים עשרו את המשחקים, אמרו מוקצה. למה? כדי שלא תשב ורק תשחק כל השבת. מה אתה עושה בזה? נתנו לך שבת כדי שתשב, תלמד, תקרא, ואתה יושב ומשחק. מה זה? אתה בא ומשחק זה? בין המשחקים, אפשר להתיר לפי אשכנזים, יש יותר. אבל הספרדים, בעיה. בעיה לשחק במשחקים. לכל זה למה? כדי שאדם לא יתרגל להיות רק משחק ולהעביר את הזמן, להעביר את הימים היקרים ואת הזמן היקר. לכן רבותיי, זה מה שאומר לו יעקב אבינו לעשיו. עם לבן גרתי, אבל תרי"ג מצוות שמרתי. שמרתי את כל התרי"ג מצוות, גם כשהייתי בתוך הרמת של לבן, בתוך העבודה זרה שלו, לא למדתי ממעשיו הרעים. לא למדתי חס ושלום איך להדליק טלוויזיה, ואיך להדליק מחשב, ואיך להיכנס ליוטיוב ולסרטים. היום משתמשים ביוטיוב כדי לעלות סרטים, אבל רק של תורה. אתה רוצה, כבר יש לך כבר מכשיר, לפחות תראה סרטים של תורה. הרב יגאל, הרב עזרא, הרב זמיר כהן, הרב סניר גואטה, הרב, יש ברוך השם היום, הרב שאולו, יש היום רבנים שאתה יכול לראות, אבל לא לגלוש. היצר הרע גם כן אומר לך מצד שני, הנה יש לך גם כל מיני סרטי תועבה, אז עדיף שלא להחזיק את זה בכלל. אם אדם כבר יש לו, אז שידע שרק ממש יצמין את עצמו לעשות את זה מכשיר שמאושר. מה זה מאושר? שהמכשיר הזה לא קולט כל מיני תועפות וסרטים שהם אסורים. רק דברים שהם מותר לו. אם זה יוטיוב, דברים שהוא יכול, רק דברים של סרטים של צדיקים, של רבנים, כדי להתחזק. לכן אמרתי לו, אל תתיר את הנדר. למה? היצר הרע ייכנס וירצה אחר כך שתמשיך לשחק, ולאט לאט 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 יוריד אותך. בן אדם לא יודע איפה הוא ייפול. בן אדם לא יפתח פתח ליצר הרע. לא, רק זה. רק אני נלך לשחק. רק יום אחד. רק יומיים. רק שלוש. רק זה. לאט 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 בן אדם עוד הפעם חזר לעצמו. למה שהיה פעם, חס ושלום. ולכן צריך האדם להתקדם. האדם צריך לדעת שבעולם הזה לא נשאר לאדם כלום. לא ייקח איתו לא כסף, לא זהב, לא מכוניות, לא רויס רויס, לא שברולט ולא יונדאי, כלום. מה ייקח האדם איתו? בלחבור, בקבר, מה ייקח איתו? רק מצוות תורה, מצוות מעשים טובים שהוא צבר לו כאן, זה מה שיעלה עם האדם לעולם הבא, וזה מה שימשיך איתו. ולכן כתוב בשלמה המלך, והלך לפניך צדקך, בדלק אנא, הצדקות שעשית, זה מה שילך איתך לעולם הבא. רק זה. המכונית, תישאר. הבית, תישאר. האישה, תישאר. שמישהו אחר. הילדים, יישארו. אבל איך שחינכת אותם, הם ימשיכו ויעלו אותך למעלה במקום טוב. לכן כדאי להשקיע את כל מה שאתה יכול פה בעולם הזה בחינוך הילדים. אתה תחנך את עצמך, אתה תקפה את עצמך ללכת לבית כנסת. יש מישהו שאבא שלו נפטר, הוא לא בא לפילוג גיל קדיש. אמרתי לו למה? אוכל לי כסף, צריך לעבודה. אותו לורמד, אבא שלך מחכה למעלה שתעלה אותו, תשיב אותו בגן עדן. הוא סובל איסורים. מה אתם חושבים שזה פשוט? בן אדם עכשיו צריך להגיד קדיש תוך שנה של אבא שלו. תבוא לבית הכנסת, אז פחות כסף. מה יש הכסף הזה? עמד עם כסף. ייקח אותו לקבור על כסף, עוד כסף ועוד כסף. אבא שלו, חינך אותו. 30, 40 שנה, דאג לו, עזר לו. למה הוא לא יכול לעשות טובה לאבא שלו? להגיד קדיש על אבא שלו, להגיד משניות על אבא שלו. מה? הוא כזה כפוי טובה לאבא שלו? אבא שלו כל כך עזר לו כל החיים. עכשיו אבא שלו זקוק לו, בעולם הבא אבא שלו נפטר. זקוק לקדיש שלו. יום אחד דיברתי עם אילן, אילן יונה, זה שיברי שהוא מסריט את הסרטים, את היוטיוב, אז הוא אומר לי, הרב עזרא, אני רוצה להגיד לך, ראיתי את אבא שלי בחלום, ואומר לי, אילן, למה אתה קורא ככה מהר קדיש? קורא לו, אבא, מה קרה? קרא לי, הקדיש שלך יותר מדי מהר, אתה קורא, תקרא לאט לאט, שימו לב, אבא שלו בא אליו בחלום, בתוך השנה, אומר לו, אילן, תקרא לאט לאט. אילן, נכון או לא? הנה, אילן פה. כן. הוא אומר, אבא שלו בא אליו בחלום, אמר לו, תקרא את הקדיש לאט, הוא היה קורא מהר קצת. יגדל, יגדל, שמרבה,
אמר לו, תקרא לאט לאט, באותו יום אילן התחיל לקרוא קדיש לאט לאט. רואים מכאן בעולם הבא, אני אספר לכם על הרב עובדיה יוסף. יש עוד דקה? הרב עובדיה יוסף, יום אחד בא אליו עם אישה אחת, אלמנה, הגיעה לירושלים. היא בוכה, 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 הרב, הרב, הרב. אמרו לה, גברת, הרב לא מקבל, הרב לא מת. אז בכל זאת, תגידו להם שהרב, לרב שיש פה אלמנה, עם כמה ילדים, והיא צריכה את הברכה של הרב, היא צריכה להיכנס לרב. בקיצור, לא הייתה ברירה, אמרו לרב, הרב, יש אלמנה בחוץ מחכה. מה לעשות? קל, אלמנה, תכניסו אותה. אולי זה מסכנה? היא נכנסה, התחילה לבכות. כבוד הרב, בעל לי היה אוהב אותך, את השיעורים שלך, היה הולך לשיעורים שלך. בעל לי היה כל כך אוהב לשמוע אותך, והולך לאחות שלך, הילדים שלי, כולם צדיקים, הולכים גם כמדריה שלך. בעלה נפטר, בי אלמנה. אין לה כסף, אין לה איך לחלקל את הבית. היא נשארה ככה תקועה גלמודה, אף אחד לא עוזר לה, אין. יש לו מצב קשה מאוד, הרב. אז אומרת לו, מה, הרב, מה, מה צריכה? הרב אומר, היא אומרת לו, הרב, אני צריכה סכום, אני צריכה כסף כדי לחלקל את הילדים כל חודש. אני לא יודעת מה לעשות. הרב, תעזור לי. הרב אמר לה, טוב, תשמעי טוב, זה ביני ובינך, את לא אומרת לאף אחד. הרב הלך, הוציא מעטפה, חלה פלוס, נתן כסף בתוך המעטפה ונתן לה. אמר לה, תקחי, תבואי כל חודש, אני אתן לך. כל חודש, בא, ראש חודש, נכנסת, הרב קרא לי. כן, האלמנה הזאת, כן, כנסי. הרב מוציא את המעטפה, נותן לאלמנה, וכמה שנים הרב נותן לאלמנה הזאת את הכסף. לא עלינו, הגיע הזמן, הרב נפטר. האישה הזאת התחילה לצעוק, התחילה לבכות, התחילה... אמרה, הרב נפטר, מה אני אעשה? אמרה, אבל הרב בחייו עזר לי, שיעזור לי גם במותו, הלכה לקבר. ככה היא מספרת, אישה אלמנה מלעד. והלכה לקבר והתחילה לבכות ולבכות, הרב, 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 עזבת אותי, הרב, עזבת את היתומים, הרב, עזבת אותי, הבא, הרב, אני לא יודעת מה לעשות. התחילה לבכות, לבכות, קראה את כל התהילים על הקבר של הרב, וחזרה לאלעד באוטובוסים. היא חזרה ככה עייפה, לוקחת כוס מים, ויושבת על הספה מרוב העייפות שחזרה כל היום, ובאה לשתות, נרדמה. נרדמה, מרוב העייפות נרדמה. היא חולמת את הרב עובדיה יוסף בחלום. הרב עובדיה אומר לה, ביתי, למה את בוכה? היא אומרת לו, הרב, אתה עזרת לי בחייך, עכשיו אתה לא נמצא, אני לא יודעת מה לעשות, אין לה כסף. אמר לה, הרב, אני לא עזבתי אותך. אני אמשיך לעזור לה. יש ברית מילה. בירושלים, בבית כנסת, בית יוסף, בקרוב לצופיו, יש שם בית כנסת, יש שם ברית מילה בשעה אחת ביום חמישי. תלכי לשם, יש שם אדם קוראים לו שלום סעדון, ותפגשי איתו, תגידי לו שהרב שלח אותך אליו שימשיך לעזור לך. והרב נעלם. היא קמה מהחלום, המים נשפחו עליה מרוב שהיא לא שתתה אפילו. היא קמה, אומרת, מה? ראיתי את הרב עובדיה יוסף. מה? הוא בא אליי, אומר לי, תלך לברית מילה בירושלים. היא חשבה, חלום, חלום טוב. הלכה ישנה בלילה, הרב עוד פעם ניגש אליה בחלום, פעם שנייה. הוא אומר לה, גברת, אמרתי לך, יום חמישי, את תלכי לבית הכנסת בירושלים, באותו רחוב שהרב נתן לה, תראי שם אחד קוראים לו בשם שלום סעדון, יש ברית מילה בשעה אחת, תיכנסי, תדברי איתו, תגידי לו שהרב שלח אותך. היא קמה מהלילה בחלום, מחכה ליום חמישי, זה היום שלישי, יום חמישי הגיע, נסעה לירושלים, הגיעה שם מוקדם ב-12 וחצי. נכנסה, רואה שברית מילה באחד מקום בר מצווה, נכנסה למקום לברית מילה, ומחכה. רואה אנשים נכנסים, נכנסים, ושולט, מי זה שלום סעדון? אמרו לה, גברת, הנה זה הבן אדם, יש שם הבן אדם, קוראים לו שלום סעדון. מה צריכה? אני צריכה לדבר איתו. טוב, עשו את הברית מילה והכל. אז קראו לשלום סעדון, אמרו לו, יש איזו אישה אחת, אלמנה, מחכה, רוצה לדבר איתה. היא באה, אומרת לו, שלום, סעדון, שלום. היא אלמנה, והיא, הרב עובדיה בא אליה בחלום, הרב נפטר, הוא היה עוזר לה כל חודש, כל חודש נותן לה מעטפה. הרב, אם תוכל, אם הרב שלח אותי, שנגיד לך שתעזור לי. הוא אומר לה, מה? הרב שלח אותך אליי, לבוא לברית מילה, שאני אעזור לך. הוא שמע את זה, התעלף. התעלף, חשבו שהיא עשתה לו משהו, אז הרב אלבז היה מועל,
הוא בא, העירו אותו, מה קרה? אז הוא התעורר, שלום סעדון הזה התעורר, אומר לה, הרב אלבז, אומר לו, תשמע טוב, האישה הזאת, הרב עובדיה, שלח אותה אליי. הוא אומר לו, גם הרב עובדיה, התגלה גם אליי. והוא אמר לי, תלך לברית מילה, ברית המילה הזאת לא קשורה אליי. באתי רק בשביל שהרב עובדיה אמר לי, תלך לברית מילה. בשעה אחת, תהיה שם האלמנה, אני רוצה שתמשיך לעזור לה. רבותיי, סיפור אמיתי, אישה מלעצי מספרת אותו. אפשר להשיג לכם מספר טלפון, סיפור אמיתי, הרב עובדיה בא בחלום, ושלום סעדון אומר לה, תשמעי גברת, את מקבלת כמה קיבלת מהרב עובדיה? היא אומרת לו, כל חודש 4,000 שקל. אומר לה, שלום סעדון, את תמשיכי לקבל 4,000 שקל, זה בשביל הרב עובדיה, ואני מוסיף לך עוד 4,000 שקל משלי. האישה לא האמינה, הלכה להתעלף, מה? אני אקבל כל חודש סכום כזה טוב? נוכל לשבת בשקט, נוכל לשלם את שכר דירה, נוכל לתת לילדים, וכל חודש הייתה עולה אליו לירושלים, ושלום סעדון מקבלת מעטפה. רבותיי, זה רק מקרה אחד, ועוד הרבה הרבה מקרים. מפה נלמד, כשאדם אומר, עם לבן גרתי, אבל תרייג מצוות שמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים, זה הרב עובדיה יוסף. לא ללמוד מכל מה שיש היום ברחוב, מכל הטלוויזיות והסרטים, והמשחקים, והשחקנים, והשחקניות, ולראות אותם ולחשוב שהם מלאכי אלוקים. הם מלאכי חבלה. מה זה מלאכי אלוקים? מלאכי אלוקים זה רק מלאך ששומר תורה ומצוות. ללכת רק אחרי שאדם, אחרי רב, שבאמת צדיק, ששומר תורה ומצוות, לשמוע אותו, לא אחרי כל מיני סרטונים, מתועבה, סרטים שלא טובים, חס ושלום, שלא להתקלקל. זה מה שאומר לו יעקב. עם לבן גרתי, הלבן הרשע, אבל לא למדתי ממעשיו הרעים. יהיה רצון. שאנחנו לא נלמד מכל השטויות של החום, של המעשים הרעים של החום, מכל השטויות של הבוהמה, לא משחקים, לא קלפים, לא לרדת, לא לרדת, חס ושלום. לא למדתי ממעשיו הרעים, נשארתי צדיק, ולכן יעקב אבינו עד היום, אנחנו מתפללים כל תפילה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. זכה יעקב אבינו, שקידש את עצמו, ועד היום אנחנו מזכירים אותו, וכל עם ישראל נולדו, מיעקב אבינו עליו השלום. תהיה זכותו, תגן עלינו מעקב ישראל, וכן ירצון לומר אמן. אמן, חזק וברוך.